א', כיתה א', וזה בית חינוך חב"ד. ג' ד', גש לדלת שפתוחה לכל אחד. היי אתה שם ואהבת כי כולנו חברים. זין רצדן ביחד זוג של חסידים רוקדים. בני השש ובני השבע א' ב' א' ב' מציירים בגרבה צבע א' ב' א' ב' מפיזים או יקרות א' א' ב' מתחילים ללמוד תורה מא' ב' זה תואר י' זה ילד יהודי מתוק מדבש כזה כיפה למד זה ללמוד תורה אני נבד ממודה אני כל בוקר נשמה בתאורה סמך זה סידור תפילה שבו מילים קדושות אקרא. בבית חינוך חב"ד סיימנו את לימוד א' ב' יחד אותיות חובות א' ב' א' ב' לפסוקים ולתפילות א' א' ב' תמשיך שרשרת של זרות מא' ב' עין טובה ופה דובר טוב צדיק וזה מצוות צדקה שתורמים אנו כל בוקר ככה אתה ותן גם לה צריך לציב אותו שמני חיה נלחם ברע צחוק שמחה ואהבה קדושה ורש לרבי בני ישראל שאת כולם הוא אוהב וביחד בית חינוך חב"ד שרים פה א' ב' א' ב' אהבה וערכים זה א' ב' א' ב' תורה וגם מידות טובות באמת באמת אותיות 22 א' ב' מי צריך לבוא עכשיו איפה שין ואיפה ת' שין שליחות ותפילה זכותי לנו זכות גדולה לקבל סידור תפילה ונזכה לגאולה